שלום וברכה. חברים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו שואל את עצמו בימים הכל כך קשים האלה, במה צריך להתחזק? מה אנחנו צריכים לעשות כדי שנזכה לסיעתא דשמיא? אז כולנו ידענו ושמענו, ועד עכשיו כולנו משתדלים ומתחזקים בשמירת השבת. כולנו יודעים שהפיגוע היום הזה קרה בשבת קודש, וכולם משתדלים לבוא ולשמר את השבת. מצד שני, כולנו מקלים על עצמנו ציציות, בנות מקבלות עליהם צניעות, כמה בנות פגעו בהם, כמה התעללו בהם. כל בד ובד משתדלת להיות צנועה יותר כדי לשמח את הקדוש ברוך הוא. אבל אני רוצה לומר לכם משהו. אני בימים האחרונים ששומע על כל החטופים והחטופות שחוזרות, ופתאום אנחנו שומעים על ילדים שמשתחררים בלי האמא שלהם, על נשים וילדים שמשתחררים בלי האבא של המשפחה, פתאום אני הבנתי שאולי אחת המצוות שהיא כל כך חסרה גם בדור שלנו היא מצוות כיבוד הורים. בימים האלה שמשחררים את החטופים, המצווה הזאת היא זועקת. בוא תראה מה זה משפחה, בוא תראה ולהעריך מה זה אמא, מה זה אבא. פתאום הדברים הכל כך פשוטים האלה מקבלים תוספת כוח, וזה בדיוק פרשת השבוע שלנו. יעקב אבינו בא להיפגש עם עשיו הרשע. וממה יעקב אבינו כל כך חושש? למה הוא מפחד מעשיו? כי לעשיו יש שנים של כיבוד הורים, מה שליעקב אבינו לא היה. לעשיו היה שנים שהוא נתן לאבא שלו כוס מים, והוא כיבד את אמא שלו, והוא עזר להם. המצווה הכל כך חשובה הזאת, שהזוהר הקדוש אומר עד היום, למה הגויים שולטים בעולם? בגלל המצווה של עשיו הרשע, מצוות כיבוד הורים שעליה נאמר, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אז חברים יקרים, אולי גם הגיע הזמן שאנחנו נכבד אותם, שאנחנו ניתן להם את הכבוד המגיע להם, שקצת ניתן להם נחת רוח ושמחה. היום אנחנו רואים לנגד עינינו כמה זה חשוב מושג הזה של הורים, כמה זה חשוב על להיות ביחד עם ההורים שלנו, עם אבא ועם אמא. בואו נשתדל, בואו נתחיל להבין מה זה המתנה הזאת שנקראת ההורים שלנו. לפני כמה שנים היה יהודי בשם הרב ישראל. הוא בא לבקר את הבת שלו. והוא שם יושב, בינתיים לומד משהו, חיכה לחתן שלו שיגיע. והבת שלו אומרת לאחד הילדים שלה, מוישי, תזרוק את הפח להשפעה בבקשה. רד למטה, תזרוק את השקית. הוא אומר לה, אמא, אין לי כוח עכשיו. עוד מעט. מבקשת מהבן השני. הוא אומר לה, אמא, אולי תבקשי מהאח השלישי? אומרת לו, אוקיי, דוד, אתה מוכן לרדת? אוף, למה אני? היא שואלת את הבן הרביעי, אהרון, אתה יכול להוריד את הפח? הוא אומר לה, אמא, בואי נעשה הגרלה. פה כבר הסבא לא יכל. אמר לעצמו, ריבונו של עולם, הבת שלי, אמא שלכם, צריכה להתחנן שתורידו את שקית האשפה למטה? הוא קרא לכל הנכדים. ואומר להם, אני רוצה לומר לכם משהו. ותקשיבו לי טוב. כמו שאתם יודעים, בזמן השואה הייתה לי משפחה מאוד גדולה. ויום אחד החיים שלנו נגמרו. יום אחד היינו כל המשפחה ביחד, והחליטו להעלות אותנו לקרונות. לא ידענו מה זה הקרונות ולאן הן הולכות, אבל הבנו שאנחנו הולכים להיפרד, וכנראה לעולם לא נראה יותר אחד את השני. את אבא העלו לקרון אחד, אותי, את אמא, והאחים הקטנים והאחיות הקטנות העלו לקרון השני. שאלו אותנו, אמא פתחה את התיק ונתנה לנו משהו לאכול, ולפתע מה היא גילתה? היא גילתה שהתפילין של אבא שלי נשארו אצלה בתיק. היא אמרה לי, סרוליק, אני רוצה לבקש ממך משהו. אבא ברכבת השנייה עדיין לא נסעה, ואבא שכח את התפילין שלו. אתה חייב לרדת מהרכבת, אני לא יודעת איך, ולהביא לאבא את התפילין. הוא שמע את זה, אומר, אני הייתי ילד בן 11-12, בחוץ המון חיילים נאצים. יכלתי להגיד לאמא שלי, אמא, תשמעי, אולי אח אחר. אמרתי לו, אם אמא רוצה ואבא צריך, זה מה שאני עושה. לקחתי את התפילין, התפללתי לאלוקים, אני לא יודע איך. אף אחד לא ראה אותי.
באתי לאבא עד שמצאתי אותו בתוך הקרון. הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? באתי לו, אבא, שכחת את התפילין שלך. חיבק את התפילין, חיבק אותי, נשק אותי. באתי לרדת מהרכבת, היא נסעה. בהתחלה ניסיתי לצעוק שיפתחו לי. כבר היה מאוחר מדי. אני נשארתי עם אבא. אמא וכל האחים נסעו לאושוויץ. באותו יום הם נשרפו למוות. אבל אני שכיבדתי את אמא שלי, אני שעשיתי את מה שאמא שלי אמרה, נשארתי בזכות זה בחיים. ואתם יודעים מה? לא רק אני נשארתי בחיים, אלא אתם קיבלתם חיים. אתם יודעים בזכות מה? בזכות מצוות כיבוד אב ואם. חברים יקרים, אנחנו נמצאים בימים שפתאום לחיות זה מקבל משמעות הרבה יותר חזקה מכל יום אחר. שפתאום להמשיך, שפתאום משפחה, שפתאום להיות ביחד, זה לא דבר כזה פשוט. צריכים זכויות. בואו נשתדל בכיבוד אב ואם, שעליה אומרת התורה, למען יאריכון ימיך. בואו נשתדל לכבד אותם ונתפלל לקדוש ברוך הוא, שבזכות זה שנכבד את ההורים, שבזכות זה שנכבד את המבוגרים, שבזכות זה שניתן כבוד לאלה שגדולים מאיתנו, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו ולכלל עם ישראל אריכות ימים, שנות חיים, חיים טובים ומאושרים, ונזכה לראות ביחד בשמחתם וגאולתם של עם ישראל, ברפואתם של כל הפצועים, השבתם של כל החטופים, ובריאות איתנה וחיים לכל חיילי צבא הגנה לישראל. שיהיה לכולנו בשורות טובות, שפע ישועות ושבת שלום.